הפיגום. היום אני רוצה להראות לכם את הסולם החדש שלנו שאנחנו מייבאים. זה נקרא סולם A כפול, כמו שאתם יכולים לראות. הוא נקרא A כפול כי הוא בצורת A, ויש לו שני סולמות משני הצדדים. זאת אומרת שאם אנחנו רוצים לעמוד במרכז החדר ועדיין לעמוד בצורת A עם רגל מכל צד, בסולם הזה זה אפשרי. זה הסולם הכי גבוה בסדרה, יש לו 14 שלבים. יש גם